באתי לפה היום לכבוד הנפטרת. אני מאמין שכולם הגיעו לפה, אף אחד לא הגיע לפה לא לאכול ולא לשתות, אלא לכבד את המשפחה שעשתה פה מעל ומעבר בארוחה, השתבח שמולד, ובסעודת מצווה, ואומרת התורה שאין לנו מצווה יותר גדולה מתלמוד תורה. שחוץ מכבודכם, כן, מה שמשותף לנו לפה לכולם, שבסוף, בסוף, בסוף, אנחנו כולנו נלך, כמו שאומר שלמה המלך, טוב לכת אל בית האבל מבית המשתה, כי זה סוף כל האדם, והחי ייתן אל ליבו. מה זה ואומר והחי ייתן אל ליבו? שבסוף, גם עלינו יעשו שהכל נהיה בדברו. בסוף, גם עלינו יעשו סעודות מצווה. בסוף, גם עלינו יגידו קדיש. השאלה זה איך הגעת לסוף. באיזה מצב הגעת? אז אני מבקש, מי שרוצה חד ושלום לדבר, אין שום בעיה אם זה יכול לצאת, הכל בסדר, אני לא כועס. רק מה אני מבקש? שמי שרוצה שככה לבוא ולשאול אפילו לזה שאלה, אין בעיה שישאל באהבה גדולה, השיעור הזה הוא חופשי לכולם. אני רק סך הכל באתי, ולבקשת המזמינים, הם בחרו נושא יקר לליבם, אז מי שרוצה ישאל, מי שרוצה באהבה גדולה יכול אחרי זה, וגם אחרי השיעור יכול לבוא וישאול, כי אני יודע שמה שהכנתי היום, לא קל לשמוע את הדברים האלה. אוקיי, לא קל. זה נושא שהוא רגיש מאוד, במרחב הציבורי שלי לא ראיתי שמישהו דיבר על זה, אוקיי? ואני רוצה שבעזרת השם כולנו היום נבוא ונלמד מה זה מה שקראנו בפרשת השבוע האחרונה, שהקדוש ברוך הוא כתב לנו את זה פעמיים בתורה הקדושה, ועוד בכמה מקומות ברמז, שנאמר כבד את אביך ואת אמך. מה זה המצווה הזאת? אז קהל קדוש ויקר, תודה, תודה רבה לכם למשפחה היקרה שהזמינה אותנו. לילו נשמת המנוחה, מרים אפרת, בת ימנה, זכרונה לברכה, רוח השם תניחנה בגן עדן, שמספרים עליה שהיא הייתה אישה אדיבה מאוד מאוד, ואהבה לעזור להרבה הרבה הרבה אנשים, לכולם אפילו, אנשים שהיא לא הכירה אותם, ומה שלא היה לה היא תמיד באה ונתנה וגידלה ילדים, בן פורת יוסף לתפארת, שלושה ילדים היא גידלה אותם לבד, מרים זכרונה לברכה הייתה בכלל יתומה, כן, שזה מוסיף גריאותה על גריאותה, זה דבר שהוא עצום וגדול, שבן אדם שגדל לבד, בכל זאת מגדל את ילדיו, וזוכה לראות נכדים, שזה בעצם הנושא כמעט היום שבאתי לדבר עליו, שזה נושא שהוא, אני אגיד את זה ככה, חולה רעה בדור שלנו, חולה מאוד קשה, ומכמה שיחות אחרונות שהיו לי עם כמה אנשים שעשו לנו טלפון לארגון, החלטתי שחייב לדבר על הנושא הזה, שמישהו חייב להגיד את הדברים, כי אולי אנשים לא מבינים מה הם עושים. אז באתי היום ככה בהקדמה הקצרה הזאת שבאתי ואמרתי לכם אותה עכשיו, אני רוצה עוד פעם להגיד, הנושא שאני אגיד אותו עכשיו, אולי הוא לא ישמע להרבה אנשים, אבל אני רוצה שבדעת השם כולנו נצא מכאן היום מחוזקים ונלמד ממנו כמובן, כי זה מה שאומרת התורה שלנו. רבותיי היקרים, אומר דוד המלך, וראה בנים לבניך שלום על ישראל. אומרת התורה, אומר הפרקי דרבי אליעזר, רבי אליעזר הגדול, רבי אליעזר בן הורקנוס, הוא כותב בספר שלו את הפירוש שלו, מה זה וראה בנים לבניך, שלום על ישראל. אומר רבי אליעזר, שתדע לך, שכל ימיו של האדם הוא מצפה ומחכה לדבר אחד שיגיע אליו. כל ימיו של האדם. ומה זה? אומר הפרקי דרבי אליעזר, שיעקב אבינו הגיע, אחרי שהוא היה אצל לבן הארמי בבית, והביא שמה 10 שבטים, וחזר לאבא שלו, ליצחק אבינו הביתה. אומרת התורה, וראה בנים לבניך, אמר לו יעקב ליצחק, אבא, תראה, וראה בנים לבניך, אמר לו בני, שלום על ישראל. ישראל זה יעקב, אומר הפרקי דרבי אליעזר.
אומר שלא הייתה שמחה ליצחק אבינו שראה מה? בני בנים. שראה את יעקב אבינו אימה עם הנכדים שלו. שאין דבר בעולם שמשמח את האדם יותר משיש לו נכדים. שאפילו שאלתי כמה הורים, חוץ מכבוד הילדים פה, את מי אתה אוהב יותר, את הנכדים או את הילדים? חלקם אמרו לי, פשוט שאת הנכדים. פשוט שבן אדם אוהב יותר את נכדיו. ושמח בליבו, אומר הפרקי דרבי אליעזר. מה זה ושמח בליבו? ראה יצחק את הנכדים שלו והייתה לו התרוממות הרוח יותר מכל דבר שיש. ואני רוצה להגיד לכם היום משהו, שתדעו לכם את זה. יש פשע גדול בישראל, בכלל בעולם כולו, אבל מישהו יהודי שידע לו, יש פשע גדול שקורה בישראל, קוראים לו ניכור הורי. אין פשע יותר גדול מזה. ואומרת התורה, אומרת התורה, תדע לך, יש פשע יותר גדול מזה, שזה נקרא כבר פשע נגד האנושות, שזה נקרא ניכור הורים, שיש ילדים מנוולים, שלא נותנים לסבא וסבתא לראות הנכדים שלהם. זה פשע נגד האנושות. היה לו מחלוקת עם אבא על הירושה, היה לו מחלוקת עם אמא, זרקה לו מילה לא יפה. איך הוא מעניש אותם? הוא לא נותן להם לראות את מי? את הנכדים. ואומר את התורה, אומר הפרקי דרבי אליעזר, כאן המפרשים, אין דבר שהסבא והסבתא מייחלים לו 20 ו-30 שנה יותר ממי? מהנכדים. ויש ילדים שהשם ירחם עליהם, שאני לא רוצה לאחל להם שיהיה להם מידה כנגד מידה, שגם את נכדיהם לא יראו. שאין דבר בעולם שסבתא וסבא לא מחכים לו כמו מי? כמו שיגיע הנכדים לעולם. ויש ילדים שלא נותנים להם לראות אותם. דעו לכם, זה ניכור שאין בו, אין לו דופי. זה פשע נגד האנושות ממש. ככה אתה מעניש את אבא שלך? ככה אתה מעניש את אמא שלך? אתה חושב שהקדוש ברוך הוא ימחה לך על זה? אומרת התורה, שלושה שותפים באדם, אבא, אמא והשם יתברך. שאבא ואמא נותנים את הגוף, ככה אומרת הגמרא מסכת נידה, ובא הקדוש ברוך הוא ונותן את הנשמה. ואתה פוגע בהם, אתה חושב שאתה מעניש אותם? השם יתברך לא ימחה לו למי שיעשה את זה. שזה פשע בזדון. לא, לא. איך הכנתי את השיעור הזה, אתם חושבים? לפני כמה ימים התקשר אליי איזה סבא אחד. אמר לי, רבנו, דע לך. יש לי 3 נכדים. קניתי לנכד שלי מתנה. עד היום המתנה על יד הדלת מחכה לו. עד היום. שהוא היה בן 3. היום הוא בן 13. קניתי לו מתנה, אני לא אשכח את זה בצעצועי מורן. עד היום היא מחכה לו ליד הדלת. כי היה לי ולאבא שלו איזה ויכוח קטן על 50,000 לפה, 50,000 לשם בירושה. זה פשע. מה קשור זה שיש לאבא שלך איתך לבן? מה הקשר? שאתה מעניש אותו ככה. שאתה גורם לו צער גדול. התורה חייבה אותנו. יש מחלוקת בין הרמב״ם לשולחן ערוך. האם חייב לכבד הורים רשעים? היינו שלא שומרי תורה ומצוות. אחד אומר חייב, אחד אומר לא חייב. שניהם מסכימים שאסור לצער אותם. יש רבי אליעזר פאפו.
בערך ברכות. יש לו ספר שנקרא פלא יועץ, ספר מאוד מוכר בעם ישראל, ברוך השם. שמה בערך ברכות הוא כותב, דע לך, ראוי לו לאדם כל ערב שבת, כל ערב שבת, ללכת עד להורים שלו, לא משנה איפה הם נמצאים, שכך היה עושה האריזל, ולבקש את ברכתם. הוא אומר, למה? כי הם מברכים אותו מלב הנפש, וראוי שברכתם תתקיים. זה לא איזה רב שאתה בא אליו בחי שקלים, רבנו תברך אותי. זה לא! הם מברכים אותו מהלב, מהנפש. אומר רבי אליעזר פאפו, היא תתקיים הברכה הזאת. סבתא בת 70, הבן שלה גר במודיעין, התקשרה לה, היא בוכה, יש לי 12 נכדים, לא זכיתי לראות אף אחד מהם, בגלל שהבן רב עם אחותו. זה היה לפני כמה חודשים. עשיתי לבן טלפון. אמרתי לו, רבנו, ככה בלשון עברית, למה אתה עושה את זה? מה אמא שלך עשתה לך שאתה ככה עושה לה, ככה בוכה לי בטלפון? מה הוא אומר לי? מה, גם אליכם היא התקשרה? עובדת עצות, אמא שלך בוכה, אין לה יום, אין לה לילה, לא רואה את נכדיה, לא רואה אתכם, הבנים, הילדים. איפה הלכתם? אני אומר לו. מה קרה? מה חורי האף הזה? עשתה לך משהו? קיללה אותך? לא. הרביצה לך? לא. היה משהו בירושה? לא. אז למה אתה לא נותן לה? זה ביני לבין אמי. בוא תגיד לי, מה הבעיה? אני רוצה לדעת, מכילה. והייתם נקיים מהשם ומישראל. בוא תגיד לי מה הבעיה, אני רוצה לדעת. מכילה שאני מתערב. האישה בת 70 בוכה לי בטלפון. למה? שמעת רבנו? זה ביני לבין אמי. אמרתי לו, שיהיה לך יום טוב, ידידי, להתראות. רבותיי, מכילה, מה שסיפרתי לכם עכשיו זה מה שקורה לנו בדור. שלא מחנכים את הילדים שאמא ואבא שווה אלוקים, ככה זה נראה. שלא שמים אותם במקומות המתאימים ללמוד, שאבא נכנס לבית ישר קמים. שאלתי בן משפחה שלי, לפני דור, צדיק, לפני דור, 25 שנה, אבא נכנס לבית, לא דתיים! כולם נעמדים. אבא עושה שני צעדים, משפחה ספרדית. באים לאבא, שתי צעדים. אבא, מה שלומכם? איך אתם מרגישים? להביא לכם משהו לשתות? לכם! לא לך. למה? לשון של כבוד. אני אספר לכם איזה משהו אישי על עצמי. לפני 16 שנה, הייתי עובד באולם אירועים בראשון לציון. בחור צעיר הייתי בין איזה 16, אני חושב זה היה, 15. שלישי וחמישי קבוע, אירועים של מי? של העדה הקדושה, העדה האתיופית. אני אומר לכם, מחזה כזה לא ראיתם. לא ראיתם באף מקום. עומד בכניסה, באירוע, סבא, סבא, אבא, אבא, דוד, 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 כולם בשורה, כמו איזה בן פורת יוסף. כולם עומדים. למה? לכבד את כל מי שמגיע. כל מי שמגיע לכבד אותו. אתם לא תאמינו, נכנס נכד, נכנס בן, מתכופפים על הרצפה, מנשקים את הברכיים, לא את הידיים, מהכבוד. עד היום זה ככה. למה? אומרת הגמרא, ברי, קרא, דאבוע, האבא, הרגליים שלו בעולם הזה, זה הילדים, הברכיים. זה גמרא במסכת סנהדרין. הבן זה הרגליים של האבא. הוא מנשק לו את הרגליים. עד היום אני זוכר את זה. איפה מלמדים את זה, רבותיי? איפה מלמדים שאבא ואמא שווה אלוקים? רק בתורה שלנו הקדושה. רק במקומות האלה. איך נהיו ילדים כפויי טובה להורים? איך? אתם יודעים איך?
זה מה שמדרדרים אותם פה, במדינה הזאת שרוצה סוציאליות, אבל שוכחת מה זה אמא ואבא. פה בקריאת משה, לא רחוק, יצאתי מאיזה שיבה, איזה ילד שקבר את אמא שלו, מסכן, איך הוא בכה, הוא תפס לי את הבגדים, רבנו אני מתחנן שאמא שלי תחזור, היא לא יכולה לחזור. לא דיברתי את העשר שנים. בכה לי, חיבקתי אותו, מה אני אגיד לו? ההורים עוד חיים? תכבד אותם. תנצל את הרגע הזה איתם. תאהב אותם, תחבק אותם. תעשה להם הכל. והגמרא אומרת, כל שכן שהם לא חיים. שהם תלויים בך. בעולם הבא אתה מוביל. בעולם הבא אתה מדליק להם את האור. ומה זה האור? זה התורה. כל דבר שאתה עושה, כל דבר שאתה מברך, כל דבר שאתה עושה שיעור תורה, כמו שהמשפחה היקרה הזאת היום עשתה, לנשמת אמא שלהם, שאומרת התורה, אין דבר מבורך יותר גדול מזה. אין דבר יותר מבורך מזה, אין. כפויי טובה. איך אמר להם משה רבנו בגמרא, מסכת עבודה זרה, כפויי טובה, אתם בני כפויי טובה. איך אפשר להיות כפוי טובה להורים האלה? אתם יודעים שהכנתי היום את השיעור? יש, פעם היה רשת, קוראים לה תלעד, אתם זוכרים אותה? לפני 15 שנה הם עשו סקר. למה הם עשו סקר? הם עשו סקר כי ילדים התחילו מה? ילדים התחילו לתבוע את ההורים בבית משפט. אז הם עשו סקר! כמה ילד חייב לאבא שלו מגיל 0 עד גיל 18? כמה כסף? כמה? כמה? מיליון? כמה אתם אומרים? מיליון 800. כמה אתם אומרים? 8 מיליון שקל! שמעת? לא יודע באיזה ספר הסתכלת. 8 מיליון! אוכל, שכירויות, חישבו את הכל! אתם יודעים מה זה? וילד היום תובע את אבא שלו, תובע את אמא שלו. אומרת התורה, אומר שלמה המלך, דע לך, דע לך, כל המשיב רעה, תחת טובה, מי שעשה לך טובה, והשבת לו רעה, לא תמוש רעה מביתו. אבא שלך שעשה לך טוב, מי אמר לך להשיב לו טוב? לא אמרו. אבל למה אתה משיב לו רע? אומר הקדוש ברוך הוא, לא תמוש רעה מביתו. מי שמה, שמשיב רעה למי שגידל אותו, נתן לו. אני רוצה להגיד לכם משהו, רבותיי. אני רוצה להגיד לכם משהו, רבותיי. בהרצליה, לפני שנתיים, יצאתי מסוכת אבלים של שלושה בנים שקברו את אמא שלהם, שאני רוצה להגיד לכם משהו, שזה פעם ראשונה אני חושב שאני רואה שהחברה שלהם לא מופיעה על השולחנות פה בבקבוקים. פעם ראשונה. שאני נמצא, נראה לי בהזכרה, שזה לא מופיע. מאוד עשירים. מאוד. שני בנים, שני מנכ"לים של חברה, והבן, השלישי, אלוף משנה בצה"ל. והלכתי לדרוש שמה. אחרי הדרשה שנתתי, יצא אחרי אחד הבנים. אמר לי, אני יכול לבקש ממך משהו? אמרתי לו, תראה, אם זה קשור בכסף, זה לא המקום. אמר לי, לא בכסף. קשור, אבל לא בכסף. אמרתי לו, מה שנתתם לי זה מספיק, לא צריך עוד. אמר לי, לא, זה לא קשור לזה. אני יכול לבקש ממך משהו? אמר לי, אני יכול לבקש ממך משהו? אמרתי לו, מה? אמר לי, תראה, אתה יודע במה אני ואחי עוסקים, נכון? אמרתי לו, נכון. אתה יודע שאח שלי הוא אלוף משנה בצה"ל, נכון? אמרתי לו, נכון. אני יכול לבקש ממך משהו? אמר לי, מה? אמר לי, אני ואחי השני ניתן לך כל חודש סכום, תגיד על אמא שלנו קדיש. פשוט אין לנו זמן לרוץ מהבית נסת הזה לבית נסת הזה, אתה יודע, עסוקים מאוד.
אמרתי לו, וכי אמא שלך אותי גידלה? אומר לי, מה? וכי אמא שלך רצה איתי לחיסונים? אומר לי, מה? אומר לי, לא הבנתי, בזכות מי נהיית כזה מנכ״ל? בזכות מי אח שלך נהיה צ'יף קומנדר בצבא? בזכות מי? בזכות אמא שלך שגידלה אותך, רצה אחריך, דאגה לך, אוכל, שתייה, בתי ספר, צבא, מה לא? ואתה רוצה שאני אגיד אליה קדיש? מאיפה יצא המנהג הזה? זה רק שאין בנים עושים את זה. ואתם שלוש בנים. מאיפה נהיינו דור כזה של כפויי טובה? מאיפה? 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 לפני 4 שנים, בואו תשמעו עוד משהו, רבותיי. לפני 4 שנים, הייתי בבית מלון בצפון הארץ, בסוף שבוע של חיזוק. סוף שבוע של שומרי שבת, רצו להביא כמה אנשים שלא שומרו תורה ומצוות, השתבח שמולד, היינו שם גם. יום שבת בבוקר, אחרי התפילה בבית כנסת, אני עושה קידוש. עכשיו, אני עושה קידוש, כמו שסבא שלי, שאני ראיתי אותו עושה קידוש. אז אני שר, אני מחזיק את הקוז ואני מזמר. מזמור לדוד, אדוני רואי, לא אחסר. עכשיו, זה לא כמו שהרבה ספרדים עושים. בא אליי איזה מישהו, שאני קם ליטול ידיים. אומר לי, מכילה, רבנו, אתה הודי? אמרתי לו, לא. אומר לי, אתה בטוח שאתה לא הודי? אמרתי לו, לא. אומר לי, אתה עושה את המזמור לדוד בלחן הודי, אתה יודע את זה? אמרתי לו, כן, ראיתי צבא שלי עושה את זה, והוא לא הודי, אני אומר לו, לא. מתחיל לבכות. אמרתי לו, מה קרה? כפר עליך, למה אתה בוכה? אומר לי, תקשיב, אתה לא מאמין מה קרה פה עכשיו. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר לי, באתי לסוף שבוע הזה של ההתחזקות, אבא שלי, זכרון לברכה, נפטר לפני שנה. והיה לי מאוד קשה האובדן שלו. וקמתי יום בבוקר, ואמרתי, אבא, אבא, אם אתה שמח במה שאני עושה, אני לא יודע אם זה נכון או לא, שאני מתחיל להתחזק ולשמור שבת, תן לי סימן. ואתה יושב מאחוריי, לא עודי, לא כלום, ואני שומע את אבא שלי עושה קידוש. שאבא שלי היה עושה מזמור לדוד בדיוק כמוך. ואף אחד פה לא עושה את זה, רק אתה. זה סימן מאבא שלי שבשמיים, אני יודע את זה. שאמר לי, יא בני, אני אוהב את ההתחזקות שלך. איך הוא התרגש, איך הוא בכה? אבל למה להיזכר באבא רק כשהוא נפטר? למה להתרגש מאבא רק כשהוא נפטר, שהוא לא בעולם הזה? למה? אתם יודעים מי אשם בזה שאנחנו ככה? שהילדים שלנו ככה? שעושים את המוות להורים שלהם? שלא נותנים להם לראות את הנכדים? אתם יודעים מי אשם בזה? אנחנו אשמים בזה. אומרת התורה, ערוות אביך ואמך לא תגלה. אסור לראות את אבא ואמא שהם לא לבושים בצורה לא צנועה, חס ושלום. אומרת התורה, למה? כי יש כבוד, שיש מה? שיש צניעות, שיש בושה, יש כבוד. שאין צניעות ואין בושה, גם אין כבוד. ואתה הולך ליד הבת שלך, ליד אמא שלך, סליחה, אתה הולך ליד הבת שלך, אתה הולך ליד הילד שלך עם בוקסר. איך אתה רוצה שיהיה ביניהם כבוד? איך אתה רוצה שהם יכבדו אותך? את הולכת ליד הבת שלך כמו שאת הולכת, איך אתה רוצה שהיא תכבד אותך? את מכשילה אותה לכתחילה. כדוב לפני עיוור לא תיתן מכשול, את נותנת לה מכשול. את חושבת שהיא חברה שלך, היא לא חברה שלך. שאת הולכת לידה ככה, את מכשילה אותה בחוסר כיבוד הורים, שהיא רואה אותך ככה במבושייך, שהבת שלך רואה אותך ככה. אחרי זה מה? בוכים לנו, בוכים. לא, ילדים לא מכבדים אותי. איך יכבדו אותך? לא כיבדת את עצמך מולם. לא נתתם להבין שאבא זה פה ואתה זה פה. אפילו שאתה יכול להיות חבר שלו, אבל הוא לעולם לא יהיה חבר שלך.
אין בעיה להיות סחבק עם הילד ככה בהיקף וזה, אין בעיה. הכל בסדר. אבל להפוך את זה ככה? אני אספר לכם. אני הייתי בחיל האוויר. הייתי המון שנים בחיל האוויר. המון. יש בחיל האוויר חדר אוכל סדירים, חדר אוכל נגדים, חדר אוכל קצינים, חדר אוכל טייסים. אף פעם לא הבנתי למה, כולם אוכלים אותו אוכל. למה? שיש דיסטנס, יש כבוד. שיש דיסטנס, שיש בושה, יש כבוד. שאין בושה, אין כבוד. מה מלמדים היום את הילדים בבית ספר החולניים? שאבא ואמא זה שווה אלוקים? מלמדים אותם חינוך מגדרי? מלמדים אותם שאבא ואבא זה משפחה? זה מה שהם מלמדים אותם? במקום ללמד אותם שאבא ואמא זה אלוקים, שאבא נכנס צריך להשתחוות. שרואים את אבא, רואים כמו לאבי, כמו שרואים את השם יתברך. שמעתי איזה ילדה אומרת לאמא שלה, יאללה, יאללה! או, נו כבר אמא, נו! ככה מדברים לאמא? ככה מדברים לאבא? שהתורה אמרה להם, אתם אלוקים אתם. יש לי פה חומר לעוד 3 שעות של שיעור. אבל דו לכם, רבותיי, זה הזכרה, אני בדרך כלל לא מעריך ככה בהזכרות. כשאני ראיתי שהקהל הקשיב, אז המשכתי. דו לכם, רבותיי, פשע נגד האנושות, מה שקורה היום בין הנכדים לבין סבא וסבתא. דו לכם מה שאני אומר לכם, ומי שיעשה את זה, אוי לו ואוי לנפשו. תזכרו את מה שאמרתי לכם. הייתה אישה שבמשך 5 חודשים התקשרה אלינו כל יום שישי, תגיד לרב שיברך אותי. במה? ששני הבנות שלי, מה? יחזרו הביתה. אני מתחננת אליך. תגיד לרב שיברך את מי? את שתי הבנות שלי שיחזרו הביתה, הן לא מדברות איתי. וככה הייתי עושה, לבקשתה, באופן קבוע. הייתי מבקש מהרב שיברך אותה. עד שיום אחד, איזה שישי אחד, שאלתי אותה, תגידי לי, פלונית, איך היו היחסים שלך עם אבא ואמא שלך? איפה אבא ואמא שלך היום? אומרת לי, הם נפטרו. אמרתי לה, ודיברתי עם אמא שלך? היא אומרת לי, ברור. אמא שלי ואני כמו אחיות היינו. אמרתי לה, ועם אבא? היא אומרת לי, עם אבא לא דיברתי 21 שנה, גם אחרי שהוא נפטר. אמרתי לה, הנה התשובה שלך. שהורים מקפידים על הילדים שלהם, זה אוי ואבוי יכול לקרות. ומהשמיים זה עוד יותר גרוע. מה אני צריכה לעשות? אמרתי לה, מה שכתוב בהלכות יום הכיפורים, שצריך ללכת לבקש... דעו לכם, רבותיי, הקדוש ברוך הוא מקפיד על זה מאוד, כי הם השותפים שלו. אבא ואמא זה השותפים של הקדוש ברוך הוא. וחלילה, חלילה, מי שפוגע בהם, פוגע במי? בכבודו. אני אבקש ממכם, אבותיי, אם יש פה מישהו שחס ושלום לא מדבר עם ההורים שלו, או חס ושלום, חס וחלילה, לא מראה לו תנחד, חס ושלום לא מראה להם תנחדים, אני מבקש ממכם בכל לשון של בקשה, אל תעשו פשע נגד האנושות. אל תעשו את זה. אין דבר, כמו שאמרתי לכם בהתחלה, שסבא וסבתא לא מאחלים לו, שזה נכדים. קהל קדוש, כל דברי התורה שאמרנו, יהיו לילו נשמעת מרים אפרת בניין מזיכרונה לברכה, שבזכות זה שהילדים שלה השתבח שמו, ארגנו שיעור תורה לזיכוי הרבים, וגם הצופים בבית יראו את זה בכל רחבי הארץ והעולם, בכל הערוצים שלנו, ויהיה מזה לילו נשמתה, כמו שבאמת רואים, השתבח שמולד שהיא שירה פה זר הקודש, שמזכים את הרבים, שעושים שיעור תורה, לא רק סעודה, אני חושב שחד ושלום שבסעודה יוצאים ככה ידי חובה, ממש לא. עיקר העיקרים זה הדברי תורה. אחרי זה התפילות, המשניות, ובסוף זה הסעודה.
כי חוץ מכבודכם, זה הכל יוצא בבית הכיסא. ומה שנשאר זה הדברי תורה לעד ולעולמי עולמים. ובחרתם נושא שהנושא הזה מלווה את עם ישראל שנים על גבי שנים. ושהקדוש ברוך הוא יחזק אותנו במיוחד בנושא הזה, את כולם. אני הראשון בעזרת השם. שקדוש ברוך הוא ישמור אתכם. שבעזרת השם יגיע משיח צדקנו במהרה בימינו. מי שרוצה להזמין שיעורים גם כמו שהמשפחה הנפלאה הזאת פה עשתה, זה בטלפון 052-977-1033. שקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע והקשיב לי, אני מודה לכם. באמת, באמת שאני מודה לכם מקרב ליבי. ותודה רבה לכם. ושהשם יברך את המשפחה הזאת ותנחמו מן השמיים ושלא תדעו צער לעולם. ושהקדוש ברוך הוא יגאל את עם ישראל במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חניה בן קשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה לנו תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.